לי ועומר, חשבתם פעם על ג'לסי כוך שיכול לגוון? צעירים בשביל זה קצת, לא? אתם תופתעו לגלות מה זה יעשה לחיי האהבה שלכם. 2X ג'ל בטעם תות, ג'ל חושני שמגביר את העונג. מוזמנים גם לטעום אותו. שהייתם מנסים? כן, בטח, היום. הג'לים החושניים של דורקס, תתכוננו לגלות משהו חדש, להשיג ברשתות הפארם ובאתר.